יפעת, מה את עושה? תצלמי את הידיים. אני מצלמת את הדבר המיוחד הזה שעשית. ואת קלנית בתנוחתה. אין דברים כאלה. אחל יאללה. קלנית, זה יושב לך יפה על השיער. כן? כן. אני אלך ככה לרחוב? כמו סיכות. קצת שפעם מישהי נכנסה ושאלה אותי אם זה סיכות. בחוץ הציפורניים הדוגמאות זה היה נראה כמו סיכות הארוכים במיוחד. וואי, איזה קישוטים מדהימים. אלו בעצם הגוונים שבחרתי, ואני הולכת לעשות ממש קיץ צבעוני ויפה בציפורניים. אז אני מתחילה, אני אראה לכם על ציפורן אחת. אני מתחילה עם הגוון הירוק, אני לוקחת אותו, ומאוד חשוב פה שהוא יהיה רטוב, כדי לסדר את זה כאילו אני מרחתי לק, שלא יהיה לה פחות, כי אתם עושות את כל העבודה הזאת באקווריום, ומאוד קשה אחרי זה לתקן. למרות שאפשר להוסיף אבנים, אפשר לצייר, אבל עדיף לעשות את זה כמו שצריך. אני חוזרת לירוק אחר כך, אני ממשיכה עם גוון צהוב, חצי על הירוק וחצי מתחת לירוק, וממזגת. אני ממשיכה עם הכתום, חצי על הצהוב ויורדת. וממשיכה עם האדום, קצת על הכתום, ויורדת. ועל האדום שמה ורוד שיותר חזק. עכשיו אני חוזרת לירוק, הוא קצת התייבש לי. אני עובדת מאוד רטוב עם הצבעים כדי שאני אוכל לשחק איתם ולעבוד איתם כדי שזה לא יתייבש, כי זה לא צבע, זה אבקות אקריל צבעוניות. ואני ממשיכה שוב עם הצהוב. פעם אני יורדת עם הצהוב יותר למטה, ואני ממשיכה עם הכתום ויורדת איתו יותר למטה, ופה אני עולה. מכיוון שזה רטוב, אני יכולה לשחק עם הצבעים, ובא לי להוסיף עוד טיפה ורוד פה, אני אוסיף, וזה נראה צבעוני. פה אני אתחיל עם האדום. תעבדו רטוב ותדמיינו שאתם רוצות למרוח לה לק בשיא, לכן זה חייב להיות מדויק עד כמה שניתן. אני אלך לכתום, חצי על האדום וחצי למטה, ואני קצת עולה איתו כשאני ממזגת. אני הולכת לצהוב, פה. ואני חוזרת לאדום. ושוב אני חוזרת להתחלה, לחזק פה את הצבע, ואם צריך להצמיד את זה יותר, אני מסדרת. אני עובדת עם המכחול בנייה שלי, זה מכחול שאני הנדסתי אותו ובניתי אותו לצרכים שלנו, לכן הוא מאוד נוח גם לעבודה עם בנייה וגם לעבודות מהסוג הזה.
מאוד מהר, כי אני הולכת לעשות לה עם הרשת את הדוגמה. אני שמה את הירוק ואת הצהוב ואת הכתום. שאני מחכה כמה דקות, כי זה צריך להתייבש קצת, ואני לוקחת את הרשת. תורידי את האצבע. ואני לוחצת חזק, חזק, חזק. ענת, תעשי זום רגע, תראי להם את זה. ותרחיקי. אתן רואות מה נוצר. אני מחכה שזה יתייבש. וברגע שזה טיפה יתייבש, אני אשחרר את הרשת. עוד טיפה, כי זה רטוב. אז בינתיים, מה שאני אעשה, אני אעשה ציפורן אחרת. לא, אני אחכה, עדיף לי לחכות. זה יפה זה לעשות את זה בצבעים של נחש. כן, אבל עשיתי לך פה מנחש. יפה. איזה יפה. איזה יפה, אנא תראי להם. זה רק לסגור את זה באקריל.
סוגרת את זה באקריל. אני לוקחת קצת מפיגמנט שהוא זהבי, וממש בעדינות מדגישה אותם בצורה הזאת. אתן רואות, ואז רואים את זה יותר. ממש קצת, לא הרבה. כי אני רוצה רק שזה קצת יבצבץ לי מתחת לאקריל. אוקיי, ועכשיו אני מתחילה לבנות רגיל. מתחילה עם ראש קטן ומשייפת, וראש קרפה אני מדקקת את הכל, מקצרת, יישאר לי רק פיניש עם ספירות.